חבל מאוד שהאיחוד האירופי, שמתיימר להיות מגדל צדק, דמוקרטי, נוהג בשיטת סתימת הפיות, אבל מדינת ישראל היא בלבד תקבע מי הנציגים שלה, מי הדוברים שלה. האירופאים צריכים להבין, אנחנו מכבדים אותם, אבל אנחנו נעמוד לגורלנו, אנחנו נקבע מי הדוברים, ואנחנו נהיה אלה שמנהלים את ממשלת ישראל, לא שום גורם אחר.